כאן חברים, רגע לפני כניסת החג, ולנו נותר לכם... Thank you.
אם אני פחות מדען פגיעות, בנות ישראל הם לא כמו עושים בכסף. המדליה. לא, כסף בבן, כמו עושים בינתיים. אחרי שחיים בווריאנטים, עשו לנו צוקר. אתם צריכים תפוח זהב. היא רוצה מדליה זהב. פקדון זהב, תפוז. ופקדון תפוז תוכלו להנות מריבית מיוחדת ומעולה, שקופסת ועולה. גוטם קנה. גוטם נפילה. ככה הנה דו. קוקי, קוקי? מה קורה? מה? מה אתה מדבר? מה
אתה מדבר? קוקי, קוקי? איפה קיפי? איפה קיפי? איפה קיפי? איפה קיפי? שלום. Thank you.